התיעוד הזה של עבודות תשתית ברכבת במהלך השבת בתל אביב עוד עלול להוביל למשבר בין המפלגות החרדיות לבין הליכוד. רב זולקוב אמר את מה שהוא אמר והוא מחפש תשובות. בתגובה לעבודות הללו, פנה יושב ראש יהדות התורה גולדקנופ לשרת התחבורה רגב ודרש שתעצור את העבודות. לא נוכל להשלים עם המצב הזה. הממשלה הזאת היא לא רק ממשלת חיסול הדמוקרטיה, היא ממשלת הפקקים. האיום החדש, הסחטנות החדשה, ההזויה המופרכת של גולדקנופ, אם נתניהו ורגב יקנעו לה, הם יתקעו את כולנו בפקקים ויפגעו בעיקר בשכבות הכי מוחלשות. יש לנו פה קואליציה מגובשת, מאוחדת, ידברו ביניהם, ישוחחו ויגיעו לעמק השווה. צריך להבין, זה דברים של פיקוח נפש, כן, לא. צריך לנהל שיח. גורמי המקצוע במשרד התחבורה יקיימו הערב דיון בנושא, וזה מה שאמר מנכ״ל הרכבת יום לפני השבעת הממשלה. העבודות בסופי שבוע הם אלה שמאפשרות לקדם את הפרויקטים לא על חשבון הציבור. אם זה לא יהיה, אז להפעיל את הפרויקטים או להוציא לפועל את הפרויקטים בשעות שזה יהיה פחות נוח לציבור. בסופו של דבר הממשלה היא מי שמביא את המדיניות, היא מי שקובע את המדיניות, והיא זו שתחליט. המאבק הזה לא זר לגולדקנופ. בתפקידו הקודם הוא שימש יושב ראש הוועדה למען השבת, שהוביל המאבקים נגד חילולי שבת במרחב הציבורי. ב-2019, הפעם הקודמת שבו התעורר הוויכוח הזה, הוביל את המאבק קודמו בתפקיד, יעקב ליצמן. אנחנו בנושא השבת נכשלנו טוטלית, חד משמעי. הרכבת ולכל העבודות, מה שלא היה עשר שנים מתקיים היום. אנחנו לא נבוא לזה לסדר היום. על פי ההסכמים הקואליציוניים, בוועדה שמאשרת את העבודות בשבת, ישב נציג של הרבנות הראשית, שיקבע האם מדובר בפיקוח נפש. אין ברירה. מדובר בסכנת חיים עם הרכבת, שהיא מושבתת בשבתות, היא לא נוסעת בשבתות, לא תפעל לטיפול בתשתיות, בחשמול, במסילות, בפסים, בתחנות. הוא צריך להבין שזה פיקוח נפש. במפלגות החרדיות לא שוברים כרגע את הכלים ומקווים לפתור את הנושא בשיתוף פעולה עם השרה רגב כדי למנוע הידרדרות של היחסים בקואליציה.